זויכה לאויר הגונוז שאין כל מלאך ובריאה יכוי לי מי שואר. נתחיל היום בעזרת השם את הפתיחה לספר חפץ חיים. אומר החפץ חיים, הקדוש ברוך הוא באהבתו הרבה לעם ישראל ומחמת שהוא רוצה מאוד להיטיב לנו, והאהבה הגדולה של הקדוש ברוך הוא אפשר לראות אותה מכך שהקדוש ברוך הוא מכנה אותנו בשם בנים, בונים אתם לשם אלוהיכיכם, חלק השם, נחלו, הקדוש ברוך הוא מכנה אותנו בשמות כאלו, כמו שכתוב, כי חלק השם, עמוי, יעקוי וחבד נחלוסוי, ועוד כמה שמות שמראים את גודל אהבת השם יתברך לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, כתוב, אוהבתי אסכם אומר השם. מתוך האהבה הזאת, הקדוש ברוך הוא הרחיק אותנו מכל המידות הרעות, ובפרט מהמידה הגרועה והנוראה של לשון הרע ורכילות, כי המידה הזאת מביאה לידי מריבות, ולפעמים אפילו לידי שפיכות דמים, כמו שכתוב ברמב״ם, בהלכות דיות, פרק ז', הלכה א', שהחטא הזה של רכילות הוא אבון גדול שגורם להרוג נפשות רבות מישראל, ולכן התורה הסמיכה לפסוק, לא יסלך רוכיל בעמכו, לא יסמויד על דם ריאכו, כי האבון הזה של רכילות מביא הרבה פעמים לידי שפיכות דמים, רחמנא ליצלן. אומר רמב״ם, צא ולמד מה הרע לדואג האדומי ולנוב עיר הכהנים, ושם תראה שזה גורם לשפיכות דמים. הסיפור בנביא בשמואל א' פרק כ"ב מסופר שכשדוד המלך ברח מפני שאול שרדף אחריו להורגו, אז שאול הפציר בעבדיו שיגלו לו איכן דוד, עד שדואג האדומי הלשין וגילה לשאול שאחימלך בן אחיטוב שגר בנוב עיר הכהנים האכיל את דוד המלך ואף נתן לו את חרב גוליית הפלישתי ונתן לו לחם ומים, ושאול מאוד כעס על אחימלך ונוב עיר הכהנים ולא קיבל את ההתנצלות שלהם שהם אמרו שהם לא התכוונו נגדו וכולי מה שהם הסבירו, אלא בסופו של דבר שאול המלך ציווה את דויג שילך ויהרוג את כל נוב עיר הכהנים, וכל זה נגרם מחמת הרכילות של דואג האדומי. עוד אומר החפץ חיים כמה רעות עצומות שנסבבו על ידי המידה המגונה הזאת של לשון הרע. כפי שכבר נמצא בדרשת הגאון רב רפואל מהמבורג בספרו זכר צדיק, הוא גם כן כבר הזכיר את זה שרוב הצרות הגדולות באו לעם ישראל בעבור החטא של לשון הרע. מפרט החופץ חיים שידוע שחטא הנחש היה העיקר על ידי לשון הרע, שהוא דיבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא, שאמר לאדם וחווה שהקדוש ברוך הוא כביכול אכל מן האילן הזה, הוא ברא את העולם ולכן הוא רוצה שאתם לא תאכלו ותבראו עולמות אחרים. כך הוציא הנחש שם רע על הקדוש ברוך הוא, ומכוח הלשון הרע הזה הוא הלך אחר כך ופיתה את חווה, כמו שכתוב בחזל בגמרא בשבס דף קוף מבוב, בא נחש על חווה והטיל בזוהמה, אז הוא גרם גילוי הריות, ואחר כך נגרמה על ידי האכילה הזאת מיטה לכל העולם, כמו שכתוב במדרש בראשית רבה, מויס תומוס, מיטה לאדם, מיטה לחווה, מיטה לו, מיטה לתולדותיו. אז אם כן, גם שפיכות דמים נגרם על ידי זה, ועל ידי זה הוא גרם לאדם הראשון ולחווה לעבור על רצונו של הקודש ברוך הוא. אם כן, הכל התחיל על ידי לשון הרע, ומזה הגיע כל הרע שנסבב אחר כך. עוד אומר החפץ חיים, עיקר סיבת ירידת ישראל למצרים גם כן הייתה על ידי החטא של לשון הרע, כמו שמבואר הכל בדברי רשי על החומש בתחילת פרשת וישב, אלה תולדות יעקב, יוסף, הכוונה, מסביר רשי, כיצד התגלגלו תולדות יעקב שירדו למצרים על ידי הלשון הרע של יוסף. ועוד אומר החפץ חיים שכל סיבת גלותינו עתה, הרי זה הכל בגלל מעשי המרגלים, כפי שהביא החפץ חיים את זה בהקדמה מדברי רשי בתהילים ומדברי הרמב"ן בספר במדבור בפרשה של המרגלים שם. והרי עיקר חטא המרגלים היה חטא של לשון הרע, שהם הוציאו דיבת הארץ, ועל ידי שבחו אז בחייה של חינם נגזר עליהם שיהיה להם בחייה לדורות, שזה מה שגרם את החורבן שהיה באותו לילה של תשעה באב, שגם אז היה תשעה באב. עוד אומר החפץ חיים, מצינו דברים רעים שנסבבו במשך הדורות על ידי החטא של לשון הרע, למשל הריגת חכמי ישראל בימי רבי שמעון בן שוטח, גיסו של ינאי המלך על ידי ינאי, גם זה היה על ידי רכילות, כפי שמבואר בגמרא בקידושין דף סמך ווב,
שם מובא שכשינאי המלך, שהיה מכהני בית חשמונאי, כיבש 60 כרכים במדינת כוכלית שבמדבר, שמח שמחה גדולה, והזמין את חכמי ישראל לשמוח איתו בסעודה. בתוך שישבו בסעודה, היה שם אדם לץ ובעל לב רע ובליעל, קראו לו אלעזר בן פועיר השמו. הוא הלשין עליהם על חכמי ישראל ואמר לינאי, ליבם של חכמי ישראל עליך. זאת אומרת, הם בעצם, הם שומעים אותך, למרות שנראה לך שהם יושבים איתך בסעודה. והוא אמר לו, אם אתה רוצה להיווכח שאני צודק, שהם באמת שונאים אותך, תלבש את הציץ בפניהם ותראה שהם יתעוררו נגדך בכעס, ויגידו לך שאתה אל תהיה כהן. באמת כך היה, ינאי המלך לבש את הציץ בפני חכמי ישראל, ואז קם אחד מזקני ישראל, שקראו לו יהודה בן גדידיה, ואמר לו ינאי המלך, רב לך כתר מלכות, הנח כתר כהונה לזרעו של אהרון. ואף שבאמת ינאי היה מזרעו של אהרון, אמר לו אותו זקן מחכמי ישראל כך, מכיוון שהייתה שמועה על אמו של ינאי המלך שהיא נשבתה במודיעים לפני שהיא נישאה לאביו, ושבויה פסולה מדרבונון לכהונה, ואם כן ינאי הוא חלל מדרבונון, והוא לא ראוי לכתר כהונה. כך אמר אותו זקן מחכמי ישראל לינאי. ינאי המלך ציווה לחקור אחר השמועה הזאת, ומכיוון שהוא לא מצא הוכחה ברורה לכך שאמו נשבתה, אז הוא זעם על חכמי ישראל ופרשו מעליו בכעס. ואז אליעזר בן פועירה יעץ לינאי המלך שיהרוג אותם, וינאי המלך באמת הלך וציווה את אליעזר בן פועירה להרוג אותם, והוא הרג אותם על פי ציוויו של ינאי, והיה העולם שמם מן התורה, ורק רבי שמעון בן שוטח, שהוא היה אחי אשתו של ינאי המלך, הוא הוכבה על ידה, על ידי אשתו של ינאי המלך, כי שהוא היה אח שלה, ואחר כך הוא החזיר לאחר מכן את התורה ליושנה. אם כן, כל הריגת חכמי ישראל הייתה בעבור אבון רכילות הנורא של אלעזר בן פועירה, כמבואר שם בגמרא. עוד אומר החופץ חיים, דבר נוסף שמצינו, צרה גדולה שהגיעה על ידי אבון רכילות, הריגת התנא רבי אלעזר המודעי, שהיה גם כן סיבה לחורבן ביתר, גם זה היה על ידי רכילות, שהרחילו עליו לפני בן קוזיבה, כמבואר במדרש איכו. מה היה שם הסיפור? שכאשר אדריאנוס קיסר הקיף את העיר ביתר שלוש שנים וחצי כדי לכבוש אותה, והיה שם רבי אלעזר המודעי בתוכה עסוק בסקור בתעניתו, והיה מתפלל בכל יום לקודש ברוך הוא שלא ישב היום בדין, עד שאדריאנוס כבר התייאש ורצה לחזור בו. פגש בו גוי אחד ואמר לאדריאנוס קיסר, כל זמן שרבי אלעזר עסוק בתפילתו, לא תוכל לכבוש אותה. רק אני אתן לך עצה איך אתה תוכל לכבוש את העיר ביתר. וקם ועשה מעשה. הלך אותו קוטי ונכנס לעיר ביתר. ניגש לרבי אלעזר שעמד בתפילתו. התקרב אותו גוי קוטי לרבי אלעזר המודעי, ועשה את עצמו כאילו שהוא מלחש דבר מה באוזניו של רבי אלעזר המודעי. כאשר ראו אנשי ביתר את אותו גוי מלחש משהו באוזני רבי אלעזר, אז היה נדמה להם שהוא חבר שלו, יש לו איזה קשר עם אותו גוי. הלכו ואמרו רכילות על רבי אלעזר המודעי בפני בן קוזיבה. למעשה בן קוזיבה, קראו לו בהתחלה בר כוכבה, הוא היה גדול היהודים, אפילו רבי עקיבא התנא חשב עליו שהוא מלך המשיח בהתחלה, והוא היה גדול היהודים. והלכו ואמרו לבן קוזיבה רכילות על רבי אלעזר המודעי, אמרו לו, הדוד שלך רבי אלעזר, הוא רוצה למסור את העיר לידי אדריאנוס. ככה הרחילו, אמרו רכילות על רבי אלעזר המודעי בפני בן קוזיבה, ועל ידי כך נתגלגל שהרג בן קוזיבה את רבי אלעזר המודעי, ואחר כך כשהוא הפסיק רבי אלעזר המודעי הוא נהרג ולא התפלל יותר, כך נלכדה העיר ביתר, ונהרג בן קוזיבה גם כן, והביאו את ראשו לפני אדריאנוס, והדם שנשפך בביתר מרוב הרוגיה נתרבה עד למאוד, כמבואר שם במדרש. אם כן, אומר החופץ חיים, גם החטא הזה, גם הצרה הזאת נגרמה על ידי החטא הזה של רכילות, שהוא הגורם את כל הצרות הרבות שקרו לעם ישראל במשך הדורות עד כאן להיום.